שלום לתושבי אומן, תושבי אוקראינה, לכולם. אנחנו פה נמצאים באומן ביום ה-14 ללחימה. אנחנו באנו פה בשם חסידי ברסלב לחזק את העם האוקראיני במלחמה שנקפתה עליהם. אנחנו פה, כל העם היהודי וכל חסידי ברסלב, באנו פה לעזור לעם האוקראיני ולתושבי אומן. הקמנו פה דבר ראשון קו חם לכל הפליטים שעוברים בדרכם, ויש להם פה באומן גם מקלט, גם מקום לינה, מקום מקלחת, יש להם אוכל, קפה חם לכל הפליטים בדרכם. המצב ההומניטרי פה הולך ונעשה מיום ליום יותר לחוץ ויותר גרוע, ואנחנו מאוד מקווים שהעולם יתעורר לבוא ולהפסיק את כל התוקפנות הזאת ולשים סוף הקץ לכל הערג ולכל מה שקורה פה. זה ממש פנייה לעולם, מבקשים שכולם, כל אחד בדרכו, יעשה את כל מה שביכולתו להפסיק את הרוע הזה שנפל על מדינת אוקראינה. ויחד עם זאת, בשעת הלחימה הזאת, דבר שאפשר להסתכל עליו בנקודה טובה, זה האחדות של העם האוקראיני יחד עם העם היהודי פה, רואים את זה בפרט באומן. אנחנו פה חסידי ברסלב, גם באומן ושבכל העולם, אנחנו ניצבים לצדכם בכל מה שצריך, עזרה, ייעוץ, כל מה שצריך, אנחנו עם העם האוקראיני עד השחרור ועד סוף הלחימה בעזרת השם. ולבסוף, לסיום, אנחנו ממש מברכים את העם האוקראיני שרפואה שלמה לכל הפצועים, ובעזרת השם שכל החיילים יחזרו הביתה בשלום ויהיה סוף לחימה ועצמאות לאוקראינה.